איך קוראים לכם? נויה. איך קוראים לך? נויה. נויה. מי את? איך קוראים לך? נויה. איך קוראים לך? נויה. בת כמה את, נויה? בת חמש וחצי. דרורית? שלוש וחצי. אבל אני בת יותר גדולה. לא, אני בת שלוש וחצי. לא, אני בת שלוש וחצי. מאיה בת כמה את? בת ארבע. ליה בת כמה את? את לא יודעת. אני בת שלוש וחצי. ליה בת שלוש וחצי. גם אני בת שלוש וחצי. דרורית, אנחנו יודעים. אתם אוהבות את עומר? כן. מה אתם אוהבות בעומר? אני. כן, דרורית. הוא אוהב להשתעל. אני מת על זה שהוא משתעל ומקנח את האף. תודה, דרורית. תודה. עוד משהו? כן, כן. כן, דרורית. אני אוהבת שהוא אוכלת הרבה פסטה, וכל הפסטה נמרחת לו על כל הפרצים, והוא לא מנקה את זה, ואני לא אומרת לו אחר כך, אפילו שעה אחר כך, שלא נמרח לו כל הפסטה, כל הפרצים, והוא יוצא מהבית עם כל הצבע הקטן של הפסטה. מה עומר אוהב לעשות? לשחק. לשחק? כן, אוהב לשחק. מחבואים? אוהב מחבואים. אוהב. ומי מתחבא יותר טוב? אני! את מתחבא, דרורית? כן, כי אני הכי קטנה. אתם יודעות מה עומר שונא? לא. אתם הייתם פעם את עומר כועס? כן. אבל זה היה מפחיד? כן, אני מפחדת כשעומר כועס. כן, ומה קרה? אני מתחיל לצעוק ולאבד שליטה, והוא זורק הרבה רעיתים וחפצים, ואת כל הפסטה שלו אכל מקודם, הוא זורק עליי את כל הפסטה. באמת? מאיה, גם עלייך הוא זורק פסטה? הוא כן זורק. איך עומר נראה? הוא קטן? יש לו עיניים ויש לו אף ופה כזה. נכון. איזה עיניים יש לו? כאלה. וואו. עיניים חומות? ויש לו עגיל באוזן, נכון? לא. יש לו נזם. עומר? לא. על מי אנחנו מדברים? על מי אנחנו מדברים? על עומר. עומר! עומר! בוא נעשה בלחת כולן שלוש ארבע, עומר, בוא נעשה גל. שלוש ארבע, עומר! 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 מה עומר יעשה כשיהיה גדול? פיפי. יעשה פיפי. כל השנים האלו הוא מחזיק את זה בפנים. הוא יתם סף סף כל הפיפי שלו החוצה. כשהוא יסיים לעשות פיפי, מה הוא יהיה? מה הוא ירצה להיות? חייל. חייל? הוא יהיה חייל בצבא. ואיך אנחנו, מה, אנחנו נצדיע לו? לא, רק הוא יהיה ג'ירף. הוא יהיה ג'ירף או גדר שנצדיע לג'ירף ובשמיים? הוא יהיה קובה, הוא יהיה לא מובה. אה, הוא יהיה עושה מובה. הוא יהיה מובה. בן כמה העומר אמרנו? בן 13. אני 13. מה אתם חושבים על מיכל הקטנה? דוחה. אתם אוהבים אותה? לא, היא לא אוהבי על עובר, היא פשוט מכונת כסף מטומטמת. אתם יודעות מי זה סבא טוביה? כן! הוא שר? כן! הוא שר נחמד? כן! מה אתם אוהבות בו? מה אתם אוהבות בסבא טוביה? זה נורא נחמד, ואנחנו אוהבים את הטולטח, טולטח, טולטח. נכון. טולטח! נכון, אבל זה תולטח אצלה. לא תתפתחי עם בחורה בת שלוש וחצי. אני בת שלוש וחצי. אני בת שלוש וחצי. אני בת שלוש וחצי.